בואו נרחיב בנושא. תושב ישראלי מנצל בממוצע רק כ-50% מהזכויות המגיעות לו בחוק. אחוז אחד של מיצוי שווה ערך לכ-100 מיליון שקלים, שסתם כך מחכים אי שם במשרדי הממשלה. מייסדי אתר כל זכות שמו להם למטרה להיאבק בתופעת חוסר מיצוי הזכויות, ואיתנו באולפן ארז פרלמוטר, יושב ראש כל זכות, ערב טוב לך. ערב טוב, תודה שזמנת. אז קודם כל, מה שנקרא, מוטב מאוחר מאשר אף פעם לא, וזה בהתייחס לכתבה, למה שנקרא, יד מכוונת לעזרה בנבחי הטופסולוגיה של הביטוח לאומי. למה בכלל צריך את זה? למה הביטוח הלאומי לא בעצמו נגיש לתושבים? תראי, נושא הזכויות זה נושא מאוד מורכב וסבוך, וזה בעצם המטרה ששמנו לנו, שכל זכות היום זה האתר הגדול, בישראל שמרכז את כל הזכויות של תושבי ישראל בכל תחומי החיים שלהם, אם זה אנשים ומוגבלויות כמו שראינו בכתבה, אם זה זכויות בתחום תעסוקה, אם זה זכויות בתחום החינוך, אנשים, סטודנטים, קשישים, ניצולי שואה. בעצם היום האתר מכיל את כל המידע בכל תחום, כאשר כל אזרח יכול לראות מה מגיע לו, מה הקריטריונים לקבלה, וגם איך לממש את זה בצורה פשוטה, אם זה למלא את הטופס, ואם זה גם גופים שיכולים לעזור לך בחינם לטפל בבעיה האישית שלך. אז בואו נדבר קצת נתונים. האתר שלכם מושק באוקטובר 2010, מכניס כיום יותר גולשים בחודש מאשר כל אתר ממשלתי אחר, וזה מחזיר אותי שוב לשאלה הראשונה. מדוע האתר עצמו של המוסד לביטוח לאומי לא נגיש לאוכלוסייה, או במילים אחרות, למה צריך אתכם? תראה, היום גולשים לנו כ-400 אלף איש בחודש, וכמעט טיפלנו ב3 מיליון אזרחים בשנה האחרונה. הנושא של זכויות הוא בעצם מידע משפטי, שבאתרי הממשלה הוא כתוב בצורה משפטית, שהיא לא תמיד נגישה, לא תמיד קריאה, בגלל שעורכי דין בעצם צריכים לרשום את זה ולהגן על זה. כן. אנחנו, לעומת זאת, כותבים את זה בצורה פשוטה, בגובה העיניים כל אחד יכול להיכנס, ויותר מזה. התך סיפור אישי, אבא שלי חלה בסרטן, הוא נפטר דרך אגב פרד אז. כשאדם חולה בסרטן, יש לו זכויות בתחום קופת חולים, הוא צריך ללכת לאתר קופת חולים, יש לו זכויות, קצבאות עם ביטוח לאומי, זה אתר ביטוח לאומי. יש לו גם, אם הוא עובד, יש לו, הוא צריך ללכת למשרד התמ"ת, לראות זכויות בתחום התעסוקה. אם הוא סטודנט, יש לו זכויות בתחום החינוך, הוא צריך לרוץ לעשרות אתרים לברר מה הזכויות. שבדרך כלל זה משהו שהילדים עושים. הילדים, תחשבי, זה בין טיפול כימותרפי אחד לאחר שהוא מפורק. אצלנו הכל נמצא במקום אחד, בדף אחד, כתוב בגובה העיניים, והממשלה היא בנויה ממשרדים שונים, כשכל אחד דואג רק לתחום הצר שלו, והראייה לא הוליסטית כמו אצלנו. בוא נדבר רגע על מי שצורך את האתר. בניגוד למה שנהוג לחשוב, לא רק קשישים מסתבכים עם טופסולוגיה, הבירוקרטיה של הביטוח לאומי, גם אנשים צעירים, כמו שראינו בכתבה, שצריכים את השירות הזה, לא מצליחים להבין מה למלא איפה. נכון, ואנחנו רואים שכל שכבות האוכלוסייה משתמשות באתר שלנו. המידע אצלנו, בגלל שהוא כתוב בגובה העיניים ופשוטה, אז הנגישות היא הרבה יותר קלה. גם זה משהו מטורף. כל אדם, הצלם פה, את, 50% מהזכויות את לא מנצלת. היום כולם מחכים שאריאלה תתקשר אליי מפעל הפיס לפרס. אני אומר, לכל אזרח ישראלי יש פרס. כנס לאתר, תראה מה מגיע לך, תראה איך לקבל את זה ותקבל את זה. זה מאוד פשוט. אז מה שאתה אומר בעצם, שגם אנשים שלא חולים, או לא אחרי לידה, או לא פותרו מעבודתם, יש כסף שמחכה להם בביטוח לאומי? כן, אני אתן דוגמה. אזרח שהיום עובד בשתי עבודות, המון, עשרות אלפי אזרחים עושים כאלה. עושה בדרך כלל תאום מס, בשביל לשלם פחות מס בעבודה השנייה. עכשיו אני אגלה לך סוד. גם בביטוח לאומי צריך לעשות תאום מס לביטוח לאומי. כי בעבודה השנייה אתה משלם הרבה יותר בדמי ביטוח לאומי משאתה צריך. אם בעבודה הראשית שלך אתה עובד פחות, מרוויח פחות מ-5,500 שקל, אתה בעבודה השנייה משלם יותר מביטוח לאומי. וזה אלפי שקלים בשנה. אז בואו נסיים בהמלצה לצופים שלנו להיכנס לאתר שלכם. כל זכות, זה כמובן השירות הוא בחינם, אתם עמותה ללא מטרת רווח, ממש צדק חברתי, ולהיכנס לבדוק אם מגיע לכם כסף. ארז פרלמוטר, יושב ראש כל זכות, תודה רבה לך על הדברים ועל העבודה המבורכת במקום הממשלה כאמור, המדינה כאמור. תודה. תודה רבה.